הלב שלי נקרא לשניים. טוב, זמר אני לא יהיה. אבל אנחנו חיים היום בדור שהרבה פעמים אנחנו שומעים את המשפט, או אנחנו אומרים, I love you, אוהב אותך. מיוחד עם האמוג'יז היום, זה מאוד כאילו קל לשלוח לבבות לאנשים. אבל חשבתם פעם, מה זה באמת לאהוב? אז השבוע שמעתי מחבר טוב על שני שיקורים ברוסיה שישבו בפאב. ואחד אומר לחבר שלו ברוסית, I love you, לא יודע איך אומרים את זה ברוסית. אבל החבר שלו מסתכל עליו ככה אחרי הרבה לחיים, אומר לו, אם אתה אוהב אותי, תגיד לי מה חסר לי, מה כואב לי, מה מפריע לי. והוא למד מזה מה זה אהבה אמיתית. אהבה בגימטריה זה 13, וזה הגימטריה של המילה אחד. אם אנחנו באמת אוהבים את השני, אנחנו אחד איתו, אנחנו מרגישים את מה שחסר לנו. אני יודע שזה דברים לא קלים, אבל נתחיל עם זה שנהיה מודעים לזה, ולפחות נשים לב שאנחנו לא רק מלטפים את השני, או אוהבים את עצמנו בעצם דרך השני, אלא באמת דבר אחד איתו. שבת שלום, משיח נאו מכל הלב.